ביום שישי בצהריים פתאום מתחת לרדאר יצאו כמה נתונים מטורפים על מה שקרה לכלכלה של כמה ממדינות אירופה הגדולות בשלושת החודשים האחרונים. ומסתבר שהכלכלה שלהם צמחה בטירוף, לא קצת הקטינה את ההתרסקות, אלא ממש צמחה. בגרמניה הכלכלה צמחה ביותר מ-8%, באיטליה היא זינקה ב-16% ברבעון, גם בספרד, גם בצרפת, 16%, 18%, נתונים מטורפים. מה שמשותף לכל המדינות האלה זה שאחרי הסגר הראשון הן כולן חזרו במרץ לכמה שיותר פעילות. הן רצו קדימה, לפתוח כמה שיותר, תיירות ומסחר ומסעדות ומה שאתם לא רוצים. עכשיו הן שוקעות עמוק עמוק לתוך גל שני. וזה קשור אלינו כבר. אנחנו מתחילים עכשיו לצאת מסגר שני ואנחנו צריכים לעשות את זה בזהירות. פתחנו קצת ממערכת החינוך ועכשיו אנחנו מגיעים למבחן האמיתי. איך מחזירים את המסחר? איך מחזירים את החנויות הקטנות, החנויות הבינוניות, את הקניונים, את המרכזים המסחריים? אז כן, יולי אדלשטיין וישראל כץ רבים, אם פותחים היום או מחר או עוד שבוע וחצי. הדיון הזה פחות חשוב. מה שמשנה הוא לראות אם אנחנו מצליחים להחזיר את הפעילות הזאת, מבלי להיכנס מהר מאוד לתחלואה נוספת ולסגר שלישי. וכאן מתחיל המבחן האמיתי, והמבחן הזה הוא לא של הממשלה, הוא של המגזר העסקי. זה אינטרס עליון של בעלי החנויות והקניונים ומרכזי המסחר שכל הלקוחות שלהם ישמרו על ההנחיות, שיהיו מעט אנשים בכל חנות, שיהיו מסכות על הפה ועל האף וכל הדברים שצריך בשביל לנסות להצליח לחיות בצד הנגיף. אם לא, אז אנחנו ניכנס למחזור אינסופי של כלכלה שעולה ויורדת ועולה ויורדת, וזה פשוט היום ונורא.